ליאור אסולין הוא לא שחקן שמשחקים על הגב שלו, הוא שחקן שיותר מקבל את הכדורים לעומק. איזו טעות של טנקר, יבוריאן, עובר את קורן פיין, 1-0 להפועל פתח תקווה. השער של פתח תקווה, יבוריאן חוגג, והטעות כולה של עופר טנקר. 26 דקות מן הפתיחה, אוחנה בפיגור מול דרור קשטן. טלקר עם טעות איומה, וביתר עכשיו בפיגור שער. יבוריאן לוקח את הכדור, עובר את קורנפיין ושם אותו בפנים. עופר טלקר נלחץ לפינה במקום להוציא את הכדור לאאוט, רואה שלוחצים אותו ושוב אין אופציות מסירה. זה עדיין לא מצדיק את הטעות הזו של עופר טלקר. יבוריאן עובר כל כך יפה את קורנפיין שכמעט עושה עליו פנדל ונותן גול גדול, בהחלט חלוץ שיודע לנצל מצבים. אלי אוחנה נראה מאוד מתוסכל.